הרמב"ן מעמוד בתריסת אב המליאה. סגן אלוף במילואים שלומי אשר ממלא את תפקיד הטייס הראשי של שלושת מטוסי מורשת מטוסים ומזרום חיל האוויר. מתוך המבנה מטוס הסטירמה שמטיס מהתא האחורי והסרן במילואים גולן. בתא הקדמי יושב היום אלוף משנה אליעד מאור מורטי, מפקד חטיבת גבעתי. חטיבת גבעתי מהמובחרות בצה"ל ומחטיבות הרגלים. השילוביות והאחריות של חטיבת גבעתי בחיל האוויר החלו כבר עם הקמת המדינה. מהתקופה הראשונה במבצע הדרום משנת 1948 ועד היום בפעילות רצופה והדוקה. בעד ההרווארד להסתיר. ועכשיו קהל נקבר, הופתעה. ישן וחדש, אז והיום, מטוס העבר המשמעותי מדור המייסדים לצד חוד החנית בחיל האוויר הישראלי. גבירותיי ורבותיי, מימין נכנס כעת מטוס ההרווארד, ואליו מיד יצטרף מטוס ה-F-35, אבי. שבאותו ארוך החל ההרווארד כמבסיס תקיפה במלחמת העצמאות, כאשר השתתף במשימות הפצצה בחזית המזרחית, ושימש תפילה ברצועת עזה, פלוג'ה ובצפון הנגב. ואיתו מיד ייכנס האדיר בין זמננו למטוס קרב משימתי מדור חמישי, אשר מהווה קבוצת מדרגה טכנולוגית ומבצעית של הרוח האסטרטגי של חיל האוויר ושל צה"ל באזור כולו. ואותיי ורבותיי,
של האוויר, מהדוך ועיבוד לדעת נסף על ידי המערכות והחיישנים הרבים של השיפור ורגשות בני המבנה שלו. כל זו מאשר את הטייס להתרכז בקבלת ההחלטות הנכונה ביותר בשל ביצוע המשימה. רבותיי, ישר וחדש, אז היום, F-35, חייבים.
הבאז. צצות אימונים, צצות
הגדולות במים ילבו על המטרות ויסמנו את מקום הפגיעה. אחת דאגה, כשנדרש שימוש בפצצות נקולות לביצוע המשימה, טווח האפס של עשרות מטרים בעוצמת הנזק, אולם רחבים ומשמעותיים כגמה, יוצרו את הדיוק והנזק הנדרש. מנהל מחזיק לתקופה, חדי העין יכולים לראות את הפצצות נקולות פחות. Thank you.
שבת ולהקת חיל האוויר, נגיד, לב, הזהב.